אולי נתחיל, ציבור קדוש ויקר, נתחיל עם סיפור משעשע, אולי משהו ככה יפה מאוד, ונראה כמה דברים יפים על הפרשה עם סיפורים. או, נראה כמה שהזמן יאפשר לנו בסייעתא דשמיא. היה מנהל משק של ישיבה. מי שיזכור את זה לשבת, מרגלית יפה מאוד. היה מנהל משק של ישיבה לפני 30 שנה, עומדים לזרוק בחור בישיבה. המנהל משק אומר, מטבע הדברים, אני מנהל משק, יש לי קשר עם בחורים, לא בסטנדרט שאומרים. צוות זה קשר אחד, ומי שיש ככה, מנהל משק זה ככה משהו כזה נחמד מהצד. רוצים לזרוק את אותו בחור, הוא היה תום, אין לו הורים. היה לי תחושה שהזריקה מיותרת. למה? יש לי אפשרות להשפיע עליו לטובה בצורה מהצד. אבל הצוות מתעקש לזרוק אותו החוצה. אמרתי להם, עסקי נפשות. לפעמים זה רצון השם שיזרקו, ולפעמים אתה רוצח בן אדם. נסענו כולנו לרב אלישיב. רבותיי, תשמעו סיפור פלא ואף. נסענו לרב אלישיב. הרב אלישיב שומע את שתי הצדדים, והוא הכריע שבמצב הנוכחי ברור שחייבים לזרוק את הבחור מהישיבה. הוא חוטא ומחטיא את הרבים. אבל כיוון שאותו יהודי יקר הוא מצביע עליי, אותו יהודי יקר מרגיש שיש לו אפשרות להשפיע מהצד, אז ניתן לו אפשרות חודש ימים לראות מה הוא יכול להתייעל עם הבחור. ואכן בסייעתא דשמיא הבחור עלה על דרך המלך. שכחתי מהכל. חלפו שנים. העבר, אין, הכל נשכח. אבל העולם, אומרת הגמרא, העולם הוא גלגל, נכון? למה קוראים להם כסף זוזים? שזזים מאחד לשני. מספר המנהל משק, אני מחפש לבן שלי ישיבה, לא בסטנדרטים הרגילים, משהו ככה, אתם יודעים, גם לומד, גם משחק, גם עובד, כזה משהו כזה כליים. זה מה שאני צריך לבן שלי. שמעתי שבצפון ישנה ישיבה שונה בדיוק לצרכים של הבן שלי. סוף העולם על יד שלומי. נסעתי לשם. המשגיח מקבל את פניי, מה אתה רוצה? אמרתי לו, תשמע, יש לי בן בצרכים האלה, אני חושב שכאן זה מאוד מתאים, אווירה נחמדה, אווירה רגועה, לומדים וקיצה. אז הוא אומר לי, אני מצטער להגיד לך, כל הייחודיות של המקום הזה, זה מקום מצומצם קצת בחורים, יחס אישי לכל בחור. בכל מקרה, 25 בחורים מחכים כאן להיכנס לפני הבחור שלך. ממילא, מצטער להגיד לך, זה לא אקטואלי. גם אם מכניסים, 25 בחורים מחכים לפניך. טוב, אגמת נפש, מה יש לעשות? זה מה יש. עכשיו, אוטובוס שם מאסוף שם, מאחי נהריה לבני ברק, מגיע עוד שעתיים. מה עושה בן תורה? מתיישב. או לוקח גמרא, או לוקח תהילים, התיישבתי ללמוד. אני מתיישב ללמוד, ופתאום, כעבור איזה 10 דקות, ניגש אל הידם נשוי פנים, שם לי את הידיים על הכתפיים, ואומר לי, יין קלה, ווס הרצח, יין קלה, מה שלומך? ווס טיסטד, אומרים ביידיש, מה אתה עושה כאן? סיפרתי לו את הסיפור של הבן שלי. רגע, אני שואל אותו, רגע, ומי אתם? אתם שואלים אותי מי אני? מאיפה אתם מכירים אותי? קוראים לי יין קלה, מאיפה אתם מכירים אותי? אני גר בבני ברק. אז הוא מחבק אותי ואומר לי, יין קלה, כל מה שאני כאן זה רק בזכותך. אני אותו בחור שעמדו לזרוק אותי מהישיבה, ואתה פרסת על היחסות כמו אבא לבן, ובזכותך התעליתי, ואני הראש ישיבה כאן. מה אתה עושה כאן? הבן שלי בקיץ, מבינים לבד מה שקרה, תוך חצי שעה הבן שלי התקבל במקום. סיכם המנהל משק והוא אמר, מתוק מדבש. שימו לב. רצו לעשות לתולדות, לבחור שאני התייחסתי אליו כמו שהוא תולדה, לא הבן שלי, אני התייחסתי אליו כמו שהוא תולדה שלי.
רצו לעשות לתולדה שלי ויצא וישלח לזרוק אותו מהישיבה. בהשתדלות שלי קוים בו וישב. המשיך לשבת בישיבה. מקץ כמה שנים הוא עשה לי ויגש וגרם לי ויחי יעקב. החיה את הנשמה של יין כאלה. עוד הפעם, פרשיות של, של התורה. עוד הפעם. הוא עשה לי, רצו לעשות לתולדות של אותו בחור שהתייחס אליו כמו תולדה, הוא לא בן, התייחס אליו כמו תולדה. רצו לעשות לו ויצא וישלח לזרוק אותו, להוציא אותו מהישיבה. בהשתדלות שלי קוים בו וישב, נשאר ליישב וללמוד בישיבה. מקץ כמה שנים, הוא מעצמו עשה לי ויגש, וגרם לי, וזאת הברכה, פלא והפלחיה את נפשו של יין כאלה. פלא והמתוק, הרב מכפר חסידים זה מתוק? הרב מרחסים זה בסדר? אתם מרחסים, נכון? מרחובות. איפה? מרחובות. זה בסדר גמור, רב מרחובות. בסדר גמור. טוב, אז לפני שניכנס דברים יפים על ויתור, אולי משהו קטן מאוד, אבל מאוד מאוד יפה. על הדודאים. מה זה הדודאים? מה זה הדודאים? למה הוא רצה להביא את זה ללאה, ראובן? איך זה מגיע ללאה ולא מגיע ליעקב? למה רחל רוצה את הדודאים? ובכלל, מה זה הדודאים? רחל רואה שראובן מביא ללאה דודאים? הוא מבקש את מחי יקר, ישכב עמך בלילה הזה, מוותר את יעקב אבינו. מה הבעיה? תציע, תקחי גם מהדודאים מהשדה. מה, למכור את יעקב אבינו בדודאים? תראי גם את לקנות לסודאים, מה הבעיה? מה זה דודאים? שימו לב. כותבים בעלי התוספות במקום, בשעה שחותכים הדודאים. מכיר לכם מילה במילה מבעלי התוספות, פלא ואפלא. ברוך אתה, אדוינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בשעה שחותכים את הדודאים מן הארץ, כל השומע קולם מיד מת. שומעים? עצם התלישה של הפרי הזה מהאדמה, עוקרים את השורשים שלו, האדם, מי שתולש אותו מת במקום. מה עושים? אומרים בעלי התוספות, לוקחים חמור זקן ומרבעים אותו, וחופרים סביבות הדודאים, כאילו עוקרים קצת השורשים מהצדדים, שיהיה קל לעקור את זה, משאירים את החמור תפוס בדודאים, ותקף בורחים האנשים למרחוק. לא לשמע את הקול שזה נתלש. והחמור, רעב מאוד, מה הוא עושה? עוקר את הדודאים מן הארץ, וכשמוע הקול בתלישת הדודאים, תקף מת במקום. ולאחר זמן באים האנשים ולוקחים את הדודאים. שמעתם? פלא ואפלא. את הדודאים. הוא גודל בלבנון על הדברים האלה. ואיך ראובן לקח את הפירות האלה? כתוב במדרש אגדה. הלך ראובן ומצען ולא ידע מה הם. אנחנו לא יודעים. תולשים? לא. ראובן היה חכם. הביא החמור, חמור שלו, ועשרו בדודאים, והלך. מה עשה החמור הרעב? עקר את הדודאים. וכשבא ראובן אצל חמורו וראה הוא שמת, הבין שזה הדודאים ולקח אותם לאימא שלו. זה מדרש בראשית ומדרש אגדה, וזה גם הובא בצרור המור. רבותיי, מי זה היה צרור המור? הסבא של אשתו השנייה של הבית יוסף. הסבא של אשתו של הבית יוסף, הם מגורשי ספרד. עכשיו, למה הוא מביא את זה לאימא שלו? מה אם יש לו תעשה מהדודאים האלה? מה, זה טעים? נו, לאה, היה לה הרבה ילדים ללאה. מילא לתביא זה לדודה שלך, לרחל. אבל למה, נכון, אבל למה הוא הביא זה ללאה? ראובן מביא זה, למה הוא הביא זה ללאה? פסקה מלדת. אבל שהיא פסקה ללדת. יפה מאוד.
יפה מאוד, שרב אורי אומר, הפסקה לתכן אויבים. זה היה... אז היא פסקה? אחרי יהודה היא פסקה. אז היא פסקה, יפה מאוד. אז תשמעו עוד משהו מאוד מעניין, אני שומע, צדקת, אבל עוד משהו מעניין מאוד, כותב רבי אברהם בן הגאון. סגולתם של הדודאים לרפא את העיניים. מצאתי בספר ארוך הגדול, כך הוא כותב, ארוך הגדול, שדודאים רפואה מפוארה לעיניים. ומאחר ועיני לארקות היא הרביטה לבכות, ומי שהרבה בוכה כידוע כואב לו העיניים, אז יביא זה לאמא שלו. גם ברב חיים ויטל כתוב, בספר שר הגלגולים הקדמה למדבר, מכיר לכם מילה במילה, שמעתי ממורי ורבי הארי, שדודאים אחיזתן בלעת החרב המתהפכת. מה זה? אני לא יודע, אני רק מכיר לכם מה כתוב. מאדם הראשון חרב המתהפכת, אז הדודאים שורשה מהחרב המתהפכת. וסגולתן של הדודאים, כותב רב חיים ויטל, שמעתי ממורי ורבי, שאם יקרחון תוך קלף צבי, ויטלום בצוואר האיש, יועילו לו, שאם ירימו חרב על הנושא אותם, תהפך החרב על בהליו. השורש שלו מחרב המתהפכת, חרב המתהפכת. אז אם מישהו מגיע להרוג, יוצא למלחמה, תלבישו, כל החיילים תלבישו את הדודאים על עצמכם, בתוך קלף, ואז כל הטילים שנורקים עליהם, יתהפך על הנושא אותם, ככה הוא מביא. ממשיך רב חיים ויטל, גם קליפתן וקטישתן יועיל מאוד לרפא את כאב העיניים, כמו הבן של הגאון מווילנה. איך כתוב בשיר השירים, הדודאים נתנו ריח, כותב התרגום יונתן במקום, יברוכין. הדודאים אומר התרגום יברוכין. מה זה יברוכין? ונקראו יברוח על שם שהעוקרו בורחת רוחו. עכשיו תראו דבר מאוד מאוד מעניין, שימו לב. הנה זה היברוח, זה הדודאים. שמתם לב, זה הפרי למעלה. איך נראים השורשים? משהו מדהים, משהו מדהים. אתם רואים את השורשים? לא רואים מרחוק. רואים את השורשים? כמו בן אדם לכל דבר. אתם רואים ראש, גוף, ידיים, רגליים. זה לא יאומן, זה לא יאומן. פה אתם רואים גוף, ידיים מזדדים ורגליים, שורשים. גם ברמב"ן וגם באבן עזרא כתוב מפורש ששורשי הדודאים צורת אדם. כותב רב שלוי מהכהן מווילנה, חי לפני 150 שנה, כותב בהסכמה שלו לרב פעלים, ספר רב פעלים, לא של הבן ישחי, עושה זה הבן של הגאון, שתי רב פעלים, גם הבן של הגאון עושה רב פעלים וגם הבן ישחי. כותב דבר מפליא, ראיתי בעצמי הדודאים והם כדמות ראש ממש. שומעים משהו מדהים, כך הוא כותב. ראיתי. ראיתי בעצמי את הדודאים, והם כדמות ראש ממש, בפה ומצח וחותם, ופרצוף ממה, פרצוף פנים ממש, וידיים ורגליים מחוברים לו, וגם ירחיים, ומאחוריהם כתף כמו אדם ממש, ועל הלב מלפניו גדל עוד. עוד פרצוף פנים עם חותם וידיים ורגליים ואותו פרצוף הוא קטן כדמות תינוק. והוא מנפלאות הבורא, כל זה כתבתי וראיתי אור ליום אי חי שווה תפרי שנון דל. שומעים? וראיתי בעיניים, פלא ואפלא. בעל שכמובה שאת הדודאים האלה הוא הביא לאמא שלו בליל שבועות. מי נולד אחרי הסיפור הזה? יששכר. אומר האלשיך הקדוש כאן בפרשה, כיוון הוא הביא לה את זה בליל שבועות, הוא זכה שיוולד יששכר, מזה הלילה, הוא התעבר בזה הלילה, והוא נהיה עמוד התורה, ליל שבועות זה היה. העץ הזה, דבר מאוד, אני כבר מסיים על הנושא של דודאים, העץ הזה כתוב ברדבז, הוא צומח 100 שנה. כל שנה הוא מוציא פרי אחד, אחרי שגדל בו 100 תפוחים, נגמר כוחם וסגולתם. זה הסיפור של הדודאים.
עכשיו מובן, למה רחל לא לוקחת דודאים לבד? סיפור לקור דודאים. מי שוקר דודאים יכול ללכת מהעולם. ראובן הביא, אז לכן הוא רצה ליהנות מהדודאים האלה. עכשיו, עוד שאלה קטנה לפני שאני אסיים את הנושא הזה. לאה עושה מזה עסקים, נכון? נכון? ביא את זה לרחל, תמורה. מה שקנתה אישה קנה? בעלה. למשך הדודאים האלה? זה קרה מציאות, כזה דודאים. זה סיפור לתלוש את זה. זה שאלה ביוקר. אז מה היא עושה עם זה? זה עסקים מים שייך לאבא ובעלה. שייך ליעקב אבינו. ולמה ראובן רבי חיים לא מביא, רב אורי, למה לא מביא את זה ליעקב? למה רק ללאה הוא מביא את זה? כותב החתם סופר דבר מאוד מאוד מעניין. כתוב בתורה, ויהי בימי קציר חיטים. מה יש בקציר חיטים? קוצרים את החיטים, מה יש בשדה הרבה? פאה, לקט, שכחה. אומר הטעם סופר, התורה מדגישה לפני הדודאים, זה היה בלקט, שזה היה בתקופה של קציר חיטים, יש הרבה אוכל בשדה. אז ראובן לא היה סמוך על שולחן אבא שלו. אם ככה, לא אוכל מאבא שלי, למה קטן כל מה שקנה קונה אבא שלו? הוא סמוך שולחן אביו. אומר הטעם סופר, התורה מדגישה בימי קציר חיטים, זה הוא לא היה סמוך על האוכל של אבא שלו, הוא אוכל מלקט שכחה ופאה, אז מה שהוא מוצא, שייך אליו, לכן הוא הביא זה ללאה, לא הביא זה ליעקב, לכן לאה עושה עם זה עסקים, לא מביאה את זה לבעלה, ככה אומר הטעם סופר, מתוק מדבש. טוב, עכשיו רבותיי, ניכנס לוויתור הגדול של רחל אמנו, אבל לפני זה, אספר לכם סיפור קטן, סיפור מאוד מאוד יפה. איפה היו היהודים שקיימו את המצווה של לקט שכחה ופאה? בלקט שכחה ופאה? מה זה נקרא? זה מקציר חיטים. קוצרים את החיטים, מה יש בחוץ? אבל לא היו אז יהודים שקיימו את זה. אני מגיע מזה. אתם שואלים על החתם, סופר. כן, כן. אז זה הלקט שכחה ופאה. שומע. שומע. אם האבות קיבלו את התורה, הבן שלי לא יראו. כן, אבל הצדיק הזה שואל, אבל הגויים לא קיבלו את התורה. אז הם לא ישאו לקט שכחה ופאה. טוב, שאלה יפה. עכשיו, אבותיי, לפני שניכנס סיפור, פלא ואפלא בגמרא על ויתור, לא תאמינו מה שתשמעו עוד מעט, סיפור קטן שקשור לויתור. היה המשגיח כל השנים של ישיבת חברון, היה המשגיח רב ארש פלאי, רב צבי פלאי, היה גדול מאוד, ענק מאוד. היה משגיח של ישיבת חברון עשרות בשנים. סיפור קטן איך זה התחיל. אבא שלו, הוא היה בעל תפילה באיזה בית כנסת בירושלים, מקום מכובד, מקום נחמד, הוא היה שנים בעל תפילה שמה. שנה אחת, עלה מהגולה, ירושלים עיר הקודש, אדם גדול. וחוץ מכל המעלות שלו, המפורסם כבעל תפילה מיוחד מאוד. הוא מגיע לירושלים, והוא קובע את המקום להתפלל לו פחות ולא יותר, באותו בית הכנסת של אבא של רב צבי פלאי, הוא היה שמה חזן שנים. אבל מצד שני, אתה לא יכול להישאר באותו מקום. אותו אדם גדול, גדול, באמת אדם גדול, וגם בעל תפילה מלא רגש, מלא... אז מה הוא עשה? פינה את המקום שלו, אבל זה לא היה קל לו, לא היה קל לו. טוב, אז מה הוא עשה? הוא הלך לבכות אצל בעל הלשם, הסבא של הרב אלישיב. האדם מגדולי המקובלים, לא מבין בקבלה, אבל הוא אומר שהוא היה כאילו ממש מאחרוני המקובלים הגדולים מהתקופות הלשם, בעל הלשם, בא לבכות לפניו, רבי, אני הרבה שנים פה בעל תפילה, ופה אני מוותר מעצמי, זה לא קל. אמר לו הלשם, מקובלני מרבותיי, רבותיי, ישמעו משהו מעניין, מקובלני מרבותיי, שאם מזדמנת לאדם אגמת נפש לפני יום הדין, הדבר מועיל מאוד לזכות בדין. ולגופו של עניין, אומר לו הלשם, מוויתור אתה לא תפסיד. זה היה יומיים לפני ראש השנה. סמוך ונראה לתוך ראש השנה. ערב ראש השנה עצמו. בישיבת חברון המפורסמת בירושלים,
פתאום, הבעל תפילה לא מרגיש טוב. לחץ בלב, בית חולים, בקינסר, שעות צפות לפני כניסת היום, ישיבת חבר'ה מפורסמת, אין בעל תפילה, מחפשים בנרות. נודע להם שרב צבי פלאי, אבא של צבי פלאי, הוא עכשיו מיותר, בעל תפילה מיותר. קראו לו מיד, תהיה אתה בעל תפילה בחברון, הוא שמח מאוד להיות בעל תפילה. אותו בעל תפילה הקודם חלה על הלב, הוא יותר לא רצה להיות בעמוד, זה הרבה, הרבה מאמץ, אמרו לרופאים, אל תהיה יותר בעל תפילה. ומאז אבא של רב צבי פלאי נהיה הבעל תפילה מפורסם של ישיבת חברון, וככה התגלגל על ידו שהבן שלו היה המשגיח של ישיבת חברון, רב צבי פלאי. מביטור מפסידים, מביטור לא מפסידים, חד וחלק. איי, איי, איי. ועכשיו מכאן נשמע גמרא, או לא תאמינו רבותיי, לא תאמינו פלא ואפלא. אה? הביטור של רחל ולאה. פרשת השבוע, רחל הכל מוותרת בשבילה. סבא, סבא. סבא, כן בטח. טוב, עכשיו רבותיי, תשמעו סיפור פלא ואפלא, מעשה הצילי ביותר של ויתור. אה? יכול להיות. כנראה. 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 וכולם אותו משפחה. שכחנו כבר את כל הפיגועים שהיו עד היום. השם ישמור ויציל, השם ישמור ויציל. המשיח צריך להגיע, זהו. צריך להגיע בעזרת השם. רבותיי, תשמעו, מעשה האצילי מהם כמו על ויתור, על ויתור עצום. אבל בעקבות הויתור, אותו אדם נהפך לרוצח ושפל מהם כמו. שמו גמרא, לא תאמינו לי. הגמרא במנחות קופתת מספרת על שמעון הצדיק. שמעון הצדיק מסיים תקופת הנבואה. טוב, והוא פתח את תקופת הזוגות. שמאי ואבטליון, שמאי והלל, פותח תקופת הזוגות, שמעון הצדיק. אומרת הגמרא, יום אחד שמעון הצדיק מספר, כמה זמן היה כהן גדול בבית המקדש? 40 שנה. 40 שנה. מי היה יותר מ-40 שנה? יוחנן כהן גדול, השתבח שמולד, יוחנן כהן גדול. מי היה הבן של יוחנן כהן גדול? מתתיהו, מתתיהו, מכל נס חנוכה, כל מה נגיע לשם בעזרת השם. טוב, אז שמעון הצדיק, שכמו שאמר רב אורי, 40 שנה בבית המקדש, קודש קודשים, היה כהן גדול, הוא מספר לחברים שלו, אני מרגיש שאני עומד ללכת מהעולם. אמרו לו, מניין אתה יודע? אמר להם, כל שנה ביום הכיפורים מזדמן לי זקן אחד, לבוש לבנים. והוא נכנס איתי יחד לקודש הקודשים, מקטורת. וכך הוא יוצא. שנה זו, הוא מזדמן לי לבוש שחורים. הוא נכנס איתי ולא יוצא. א' כל שחור ולא לבן, נכנס ולא יוצא. אז הבנתי שום שאני במצב שלא טוב, מצב שחור. שואל תוספות במקום הירושלמי, הרי אסור למלאכים להיות בקודש הקודשים. אז מה הוא מספר? מישהו נכנסתי לקודש הקודשים, לבוש לבנים. אסור! אסור להיכנס לקודש הקודשים. אמה? חלום, לא? השכינה. לא, למה חלום? נכנסתי מלבוש לבנים. אמר רבבור אומר תוספו במקום במלאכות קופתת. אומר הירושלמי, אני אומר הקדוש ברוך הוא היה. שמעתם? הקדוש ברוך הוא. אין לו בעיה להיכנס לקודש קודשים יחד עם רבי שמעון הצדיק. טוב, זה הדרגה של רבי שמעון הצדיק. אחרי סוכות אומרת הגמרא, חלה ונטה למות והוא השאיר צבא. היו לו שתי בנים, היה לו שתי בנים, שימי וחוניו. שימי היה גדול, וחוניו עוד צעיר מאחיו בשנתיים וחצי. שמעון הצדיק השאיר צוואה, להיות כהן גדול זה לא סתם מגיע בירושה, לכן אני מבקש שחוניו הבן הקטן, הוא ימשיך את המורשת שלי, ולא שימי שגדול ממנו בשנתיים וחצי.
האבא נפטר, חוזרים ללוויה. חולים אמור להתחיל את המלאכה, להתכונן ליום הכיפורים. מה עשה שימי? התקנה באח שלו. אז הוא אומר לו, בוא, חוניו המתוק שלי, בוא אני למד אותך עם מה אתה מקריב קורבנות. הוא אמר לו, בפעם הראשונה חייבים להקריב משהו שלא שמעת בחיים שלך. אבא גילה לי את זה בסוד. פעם הראשונה שמקריבים בבית המקדש כהן גדול, הוא מלביש חלוק של אישה עם חגורה של אישה בקרבת הקורבנות. ככה שימי אומר לחוניו, זה נכון? ורק איך מה עשה אותו אדם בזוי? מתוך נבזות, הוא בא לספר לכולם, אח שלי הצדיק הזה, היה ממלא מקום אבותיי בירת שמיים, הוא הבטיח לאשתו, מה הוא הבטיח לאשתו? פעם הראשונה שאני מקריב, מלביש את החלוק שלך, מלביש את החגורה שלך. מה עשו כל הצדיקים, חכמי ישראל? רדפו אחרי חוניו להרוג אותו. איפה הוא ברח לאלכסנדר שבמצרים? הוא היה מעגל? אה? אמרו, מה שימי שלא הורידו אותו, רק נמנעו מלהעלות אותו. עשה כל ממש תהרוג את אח שלו, קל וחומר, מי שעלה ואחר כך מתבקש לרדת, זה מסוכן מאוד. עד כאן, אומר רב מאיר. מה נגיד? הסיפור של שימי וחוניו סיפור חריג? לא, ממש לא. תשמעו רבותיי, לא תאמינו, תפסו את הכיסא לא ליפול. מה שעיד על עצמו התנא הקדוש רבי יהושע בן פרחיה. כמובן שם זה לשם שמיים תנא קדוש, אבל תשמעו מה הוא מספר על עצמו. כותב ככה: בתחילה, לפני שנעשיתי נשיא, כל האומר לי עלה לי גדולה, הייתי כופתו לפני הרי. שומעים? הייתי גורם לו שימות. אתה רוצה שאני אקבל משרה, אתה הורג אותי בידיים. אתה רוצה להרוג אותי? אני גם אגרום לך שאתה גם אתה תמות. ממשיך התנא ואומר לו, יומן, עכשיו שנתמניתי לנשיא, אני יושב במזרח, כל האומר לי לרדת מהנשיאות שלי, אני מטיל עליו קומקום של חמים. שומעים? קומקום, אומר התנא הקדוש, אומר המהרש"א, מה ההבדל מקודם לעכשיו? קודם הייתי קופץ אותו לפני הרי, לא הורג אותו בידיים, גורם לו שימות. אבל עכשיו אני בידיים לוקח קומקום חמים, שופך על הראש שלו, גומר אותו חיים משלו. אומרת הגמרא, והרי שאול ברח מהמלוכה, ואחרי שהוא מלך, הוא שמע שדוד רוצה איזה, ביקש להרוג את דוד. עד כאן גמרא במנחות קופתת. הירושלמי במקום במנחות, כותב את הסיפור הזה עם שינוי. רבותיי, פחד פחדים. הוא אומר שהסיפור הזה לא היה עם רבי יהושע בן פרחיה, רק עם רבי יהושע בן קבסי. והוא לבד מסביר הירושלמי, למה הייתי פוגע בו עם קומקום של מים חמים. רבותיי, לא תאמנו. א', הוא יקבל קביעה בדרגה ראשונה, כמה שבועות בבלינסון, מחלקת קביעות, עוד כמה שבועות במחלקת השתלטור, ועוד כמה שבועות באורתופדיה. בנוסף לזה, אומר ירושלמי, חוץ מהמים חמים של הקומקום, הוא יקבל זץ בראש מהקומקום. שומעים? חוץ מהקביעה, יקבל זץ בראש. חוץ מזה, אומר ירושלמי, שהנפצע ישכב, יתייסר במיטה בבית חולים, יתייסר מהקביעות, ידמם שם מהבומה של הקומקום, חוץ מזה, הוא יתלכלך מהפחם שבתחתית הקומקום. שמעתם? ועכשיו בוא נחזור לשימי וחוניו, נשמע דבר נורא. עד כאן רב מאיר, ששימון הצדיק נותן את זה לחוניו, ושימי הגדול שמתקנה, הוא מכשיל את האח שלו בשביל שיהרגו אותו, ייקח לעצמו את הכהונה. יפה מאוד. מגיע רב מאיר ואומר לו, אומר הרב יהודה, לא, אני חולק עליך רב מאיר, המסע היה אחרת. הצבא של שמשון הצדיק, שחוניו הקטן ימלא את מקום אבותיו בכהונה. הגיע יורש, לא תאמינו. חוניו הקטן היורש, הוא מוותר לאח שלו שימי הגדול על הכהונה. שומעים?
כמו שרחל מוותרת ללאה, אז חוניו הקטן אומר לאח שלו, אני מוותר בשבילך. והוא משכנע, טוב, הוא ויתר לו את זה. שימי, מלביש את הבגדים, רוצה להיות כהן גדול. מה קרה באמצע? הגיע סערה. חוני, אתה משוגע? ויתרת לאח שלך כהונה גדולה? מה אתה עושה? חוניו התחרט מהוויתור הזה. אז חוניו, הוא מלמד את אח שלו שימי איך להלביש בגדים של אישה, וחוניו הוותרן הצדיק, הוא אז תספר לכולם, אח שלי הבטיח לאשתו להלביש את הכהונה, להלביש בגדים של אישה. שומעים רבותיי? פחד פחדים. מדובר פה על אדם גדול שעשה ויתור עצום. לא שימי מתקנה בחוניו. חוניו הוותרן, הוא מתקנה חוזר מהוותרנות, רוצה להרוג את אח שלו. אז למדנו מכאן מוריי ורבותיי, גם כשאדם עושה מעשה גדול ענק של ויתור, כמה צריך משנה זהירות לא לחזור מהוויתור. טוב. עכשיו רבותיי, נעבור לנושא אחר של פרשת שבוע. אולי זה בגלל שהיה לו אסור לוותר. אם אבא שלו אמר שהוא יהיה, אז איך אתה יכול להפוך? אמת, אמת. אבא לא קיבל צבא מאבא להרוג את אח שלו. מסכימים. טוב, אז רבותיי, יש לנו בפרשה דברים מאוד יפים על ניסויים המופלאים של רחל ולאה, לא יומן כי יסופר, סתם, אמר המוסגר, שימו לב, דבר מאוד מעניין. יצחק, אברהם שולח את אליעזר להביא אישה. איפה? מאיפה להביא אישה? לא יודע, ימין, שמאל, אברהם לא יודע בעצמו. אליעזר הולך, היה לו קשה בשידוכים עם יצחק, צ'יק צ'ק. צ'יק צ'ק, מגיע לבאר, סימני, צ'יק, זה השידוך שלך, במקום. יעקב אבינו לא יאומן, כתוב במדרש פרשת שבוע, בלידה של רחל ולאה עם יעקב ועשיו, סגרו הסכם נישואים, רבקה עם לבן, הגדול לגדולה והקטן לקטנה. יעקב אבינו הולך לחפש שידוך, הוא מתבלבל? לא, הוא יודע לאיפה ללכת. יש לי אישה, כבר 20 שנה, 40 שנה קודם, יש לי אישה. הלך חלק? הלך חלק? זה בלגן. איזה בלגן? 7 שנים הוא עובד בשבילה. בליל הנישואים, הכל מתהפך. רגע, הכל מסודר. שימו לב, דבר מדהים, אני לא יודע אם אתה אמר את זה, אבל שימו לב מה קרה. יצחק אבינו יודע, אברהם אבינו יודע שאין שידור בשביל, לא יודע איפה השידור של יצחק, איפה? אליעזר מתפלל, הוא קורא על הרצפה ומשתחווה ומתפלל כל הזמן. הוא לא יודע מה השידור. תפילה, צ'יק צ'ק הגיע לך השידור. יעקב אבינו ודאי שהוא התפלל, אבל כשהוא הגיע לשידור בלי הרבה תפילה, הוא יודע, זה השידור שלו. זה השידור שלו, זה השידור שלך. 14 שנה אתה מתבשל, יש משמור עם השידור הזה, וגם הסוף יחפו לך את אנשים, פלא ואפלה. עוד מסר קטן, רואים דבר מאוד מעניין. ליצחק בשידוכים היה מאוד מאוד קל. אבל מה קרה אחר כך? היו ילדים? לא. 20 שנה הוא התעכב בילדים. 20 שנה לא פשוט בכלל. יעקב אבינו בשידוכים היה לו מאוד מאוד קשה. אחר כך ילדים? בן פורת יוסף, טק, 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 טק. כל כמה חודשים מזל טוב, מאישה, מהשפחה, מהאישה, לא יהיו מגיע סופר, 12 ילדים. גם אנחנו הרבה פעמים בחיים רואים, יש אחד, קשה לו בשידוכים, השני, רץ לו. מה אתה יודע? מה אתה יודע? חשבונות שמיים. לא רץ בזה, לך ירוץ במשהו אחר, לא יהיו מגיע סופר. טוב. אז כיוון שהתורה מדברת על סיפורים של שידוכים, אז אולי קצת אספר לכם סיפור מדהים, נשמע מה אתם תגידו. לא יאומן כי יסופר. אם יהיה כך זמן לספר לכם סיפור על טוב, בעזרת השם יהיה זמן, עד 2:30 יהיה דברים נפלאים ביותר. רבותיי, לא תאמינו, יום אחד על דלת ביתו של רבי צוק זילברשטיין מצלצל הפעמון 3:00 לפנות בוקר. רבותיי, לא תאמינו. מי דופק? 3:00 לפנות בוקר. דופקים, מצלצלים בפעמון. הרב זילברשטיין פותח את הדלת. בפתח עמדה כלה טריה, ממררת בבכי, בלתי נשלט.
הרב זילברשטיין מנסה להרגיע אותה, דקות ארוכות, לא מצליחה לדבר. כמובן איזה רבע שעה, סוף סוף מתחילה להוציא כמה מילים מהפה. מה היא מספרת? סיפור מזעזע. לפני שעה, עכשיו השעה שלוש, לפני השעה, אני הקלה, ליל הנישואים, ובלי החתן, חזרנו מהחתונה, 12:30 בלילה, אחרי התמונות, כל המתנות, נכנסים הביתה. יושבים בסלון ביחד, מחליפים חוויות, פותחים מתנות, מספרים כל מיני צ'יקה וזחל מהחתונה. לפני רבע שעה, 2:30, 23:00, מקלה פטינטיר דופקים בדלת. דופקים בדלת, 2:30, בבית של חתן וקלה, מה הסיפור? פיחדתי לפתוח, בעלי החתן, יותר אמיץ, ניגש לדלת. פותח את הדלת, ואז בבעלה הוא רץ לתוך הסלון, צועק, וואו, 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 מה עושים? רבותיי, שווה לשמוע סיפור מזעזע. החתן רץ לתוך הסלון עם צעקות, אחריו נכנס לסלון חמאסניק. חמאסניק ישמעאלי נהיה, עם כפי על הראש שלו. הוא מתקרב לחתן, אומר לו, סלם עליכו, סלם עליכו, שלום חתני היקר, נעים להכיר, אני החותן שלך, אני אבא של אשתך, מזל טוב שיהיה לך, סורות טובות, לחץ יד ויצא מהבית. שומרים, אני חותנך יתרו, אני השוור שלך. אבל כמה שאבי הוא שקרן, אבי השקרנים, איך אומרת תגמר, ניכרים דברי אמת. החתן רואה שאשתו ככה לא מוצאת מקום, שאל אותה מה הסיפור, דוגרי, מה התברר? האמא של הכלה חיה עם הערבי כמה שנים, לאחר מכן הם נפרדו, וכבר מעל 10 שנים אין להם שום קשר. האמא חזרה לקום מחצבתה, חזרה בתשובה, יראת שמיים גדולה, אבל הנקמה הערבית לא שוקטת. מה הוא עושה? אין לו שום קשר לילדים, אבל היום בתקופות שלנו עם המחשבים אין שום בעיה. הוא עוקב אחרי הניסויים של הילדים שלו, איפה זה החתונה? והוא יוצר להם ביקורי פתע באמצע הלילה. דופק להם בבית באמצע הלילה, שלום, אני אבא של אשתך. מה עושים? חתן, אם עד עכשיו הוא רעת כל כולו עכשיו, הוא רעת פי שתיים. אמר לאשתו, ביי ביי, שלום. ברח מהבית. הכל מקח טעותו, אומר לה. לוקח שוור חמאסניק, מה, ישמעאל עיניים, מה משוגע? לא רוצה, מקח טעות. ושוב פעם, הכלה פורצת בכי תמרורים, הרב, מה אני עושה עכשיו? הרב זילברשטיין, הפיקחות שלו, ישר קרא לאדם חכם מאוד, גר בבני ברק, בר דעת גדול, ויחד הם נוסעים לבית של הורי החתן. במשפחת החתן, החתן נכנס רק לפני רבע שעה הביתה, גם הוא בוכה בסלון, שמע, מה עושים? מה נפלתי בפח? מה זה הדבר הזה? מה? מה אני עושה? מה אני אספר לחברים שלי? מה אני עושה עכשיו? קיצור, נוסעים לבית של החתן, והרב נכנס פנימה, אומרים כל המשפחה, הרב, אין לך מה לשכנע, בטל ומבוטל, אין על מה לדבר בכלל, אין על מה לדבר. או לבקש פיצוי, מה זה הדבר הזה? ספרו מראש, מה ככה מפיל את הבחור שלנו, בחור אין להם חמודות, מה זה הדברים האלה? הרב זילברשטיין זה הרב זילברשטיין, דיבר עם בנועם, החתן היה בן עלייה, והוא אמר, הרב, אם תסביר את עצמכם ותראו לי אחרת, יש על מה לדבר, נראה מה לעשות. הרב זילברשטיין מוציא גמרא יבמות, גמרא גדולה, מניח על השולחן, ופותח בדף ממי. רבותיי, תשמעו גמרא, לא תאמינו. מספר את הגמרא, אומר את הגמרא דין, ולד שנולד מנוכרי ובת ישראל. שם ישמו, חיים ערבי. ולד שנולד מנוכרי ובת ישראל. קשר לקהל, קשה. קשה. כן. לא נעים, לא סימפטי, רחוק מלהיות נעים, אבל קשר פסול קשר. אם היהודי, הוא יהודי. הוא יהודי גם.
מספרת הגמרא, האמת פסול לכהונה, אבל פה זה בסדר גמור, מספרת הגמרא, רבותיי, ישמעו גמרא. היה סלקה מהידר רבי יהודה. הגיע כזה בחור שאימא שלו חיה עם ערבי, הגיע לפני רבי יהודה ואומר לו, רבינו, רבינו, אין לי שום הצעות בשידוכים. כל החברים שלי בישיבה כבר ממזמן יש להם שיעורים ומגידי שיעורים, יש להם ילדים אחרי בר מצווה, מקבלים כל אחד 4 חדרים ברחביה, פלוס קסט, פלוס יחטה לימוזינה, ואני תקוע כבר 15 שנה בשידוכים, הכל יבש, אין שטחן שמתקרב אליי, מה אני עושה? מספר את הגמרא לרב יהודה זה מאוד קו, באמת ראה בחור מצוין, סיים פעמיים שס, אציל המידות, אבל מה הוא יעשה? אבא שלו חמאסניק, מה עושים? אמר לי, הוא אמר לו, רבותיי, תשמעו לו, תאמינו. אמר לי, הוא אמר לו, זילי תמה. שומעים? מה הוא אמר לו? זילי תמה, לך תתחבא. אמר המוסגר, יהודי הגיע לפני רב חיים קניאבסקי. אבל הרב, מציעים לבת שלי בחור נפלא ביותר, נפלא ביותר, אבל הסבא שלו, השם ירחם, השם ירחם. הרב, מה לעשות עם השידור? בחור בן פורת יוסף, אבל הסבא לא אכיל כזה. אמר לו רב חיים קניאבסקי, אתה יודע מי הסבא שלי? אתה יודע מי הסבא שלי? ולמרות כן, אבליה השיב לקח אותי לחתן. האיש נרחד רבינו? אף קניאבסקי, מי הסבא שלכם? חייך את חי ומר, מי הסבא שלו? תרח! צד אחד תרח, מצד שני בילם, ייחוס נפלא. אמר של כבוד הרב, זה לא ראה גם הסך, גם הסבא של הרב אלישיב גם היה תרח, וגם שם היה בילם. אז זה עם והגפן, בין והגפן. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, שאברהם אבינו היה בשידוכים. מה השטחנים אמרו על אברהם? אתם יודעים, אני אספר לכם בסוד. שאברהם אבינו היה בשידוכים, מה אמרו השטחנים? הבחור יניק לחכים, משתבח היוצר, אבל אבא שלו חתיכת תרח. רבותיי, שיצחק היה בשידוכים, מה אמרו השטחנים? הבחור בן פורת יוסף, אבל הסבא שלו, השם ישמעו תרח, גם אח שלו נסראללה, זה אח של יצחק, מי זה ישמעאל נסראללה. רבותיי, שיעקב אבינו היה בשידוכים, מה אמרו השטחנים? אמת הבחור, בחיר עולם הישיבות, יושב אוהלים, אבל הייחוס שלו לא סימפטי, למה? יעקב אבינו היה נכד של תרח, ואבא שלו לא כל כך רואה, והדוד שלו, סבא של כל החמאסניקים והנסראלות, ואח שלו, אבא של כל האפיפיורים. ולמעשה, כל הבניין של עם ישראל בנוי מהשידוכים האלה, בנוי מהשידוכים האלה. ונחזור לגמרא ביבמות. הבחור שהייחוש שלו פגום, אין לו הצעות, הוא בא לפני רבי יהודה, רבי למה אני עושה? אומר לו רבי יהודה זילי תמר, לך למקום שלא ידוע, לא תספר את הייחוש שלך, יזרמו לך הצעות. עד כאן גמרא. מה קשה לכם על הגמרא? קשה משהו על הגמרא? כן, למה לא יודע? מי שאל את השאלה? למה, אם הוא יודע, מה הוא יודע? אף אחד לא יודע, אנשים יבריחו. אף אחד לא יתקרב. נו, אז מה זה תחביא את עצמך? מותר לעשות כזה דבר? כן. מה פשט? למה? יש לך בנות או רק בנים נשמה? גם בנות, גם בנות. גם בנות. אתה רוצה... נמשיך הלאה? נשאל את נסראללה אם יש לו איזה בן משהו? איזה אישה יהודיה? אתה רוצה שנשאל? נתעניין? אה? אבל פה, הבחורה... מה זה זילי תמר? אם אתה בטוח שהצד השני לא ירצה לגשת, מה אתה מחביא? מה זה להחביא? דרך התורה?
אבל רבי יהודה אומר את זה, הלכה למעשה תרבית, אתה סגור שידוך. מה הפשט בזה? אתה שואל אותי, שואל הקהילות יעקב, במקום ביבמות. מה זה הדבר הזה? אומר הקהילות יעקב בסימן ממדלת, אפשר להסתכל בתוכו. נכון שלכתחילה לא ניגשים לכזה שידוך. אומר, עשתה יפלר, אבל אם זה קרה, והזוג לא יודע מזה, אבא לא יודע מזה, הוא חי באהבה ובאחווה עם אשתו. ואחרי 10 שנים שהם חיים ביחד, נודע לבן הזוג על היחוש של אשתו. אומר הסטייפלר, בדוק ומנוסה, המציאות מוכיחה שבית לא מתפרק. נקודה. זה המציאות. למה? אומר הסטייפלר, איחוס זה לא מום שאפריע, אמור להפריע בנישואים. זה לא מקח טעות. לא מקח טעות. אם יש לה קלה רגל מקרטון, גם אחרי 10 שנים נודע לחתן, הוא יבטל את השידוך, מקחת הוא זה מום. אומר הסטייפלר, ייחוס זה לא מום שפוגם בשידוכים. ברור שלשקר ולהכחיש זה לא הוגן ולא ישר, אבל אם הצד השני לא שר ולא התעניין, אומרת הגמרא ביבמות מה שאמרתם, לגלות, אני לא חייב. אני לא חייב. מי שרוצה להסתכל לבד, קהילות יעקב יבמות סימן ממדלת. יושב הרב זילברשטיין עם החתן ובני משפחתו, ומנסה להשכין שלום, רואים בגמרא שזה לא הבעיה. מוריי ורבותיי, השעונים מתקתקים, 3:30, 4:30, ב-5:30, ב-5:30, כשנתנוצץ אורו של עולם בבריאה, מקרה ההקלה להגיע, וקולות שירה, עלו מהדירה. כעבור 9 חודשים מדויק, מזל טוב במעייני הישוע. ויקרא שמה בישראל, שלילד נולד, יעקב ישראל. מי זה יעקב ישראל? עשתה יפלר. כל השידוך על ידי הקהילות יעקב, פלא ואפלה. טוב, יש לנו רבותיי עוד כמה דקות, אספר לכם סיפור על ויתור, אני אומר לכם, היה שווה לכם להגיע. רבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור מדהים. היום, מה התאריך היהודי היום? מה התאריך היהודי היום? י' כסלו. אתם יודעים, היום זה יום הזיכרון של רבי סר זלמן מלצר. הוא נפטר מדויק לפני 70 שנה. לפני 70 שנה, תש"י"ד. הניסויים של רבי סר זלמן עם אשתו זה סיפור פלא ואפלה. הוא התארס עם בחורה בשם ביילה אינדה. ביילה אינדה. הוא נחלה מאוד, והמשפחה לחצה שיבטל את השידוך. היה חולה מאוד, אתם יודעים, פעם לא היה אנטיביוטיקה, ושם ישמור. החותן שלו היה עשיר מופלג, אמר לו, לפני שמתאים את השידוך, בחור רבי סר זלמן, בוא נבוא איתך לפרופסור גדול, נסע איתו לגרמניה, פרופסור עולמי, תחווה דעה לבחור. הרופא מסתכל, אומר לחותן, מקסימום שנת חיים, מקסימום שנת חיים, אין יותר. אומר האבא של הכלה, אין על מה לדבר, מבטלים שידוך. מבטלים שידוך. אומרת הכלה, לחיות שנה עם ספר תורה, בחיר ישיבת ולוז'ין, עם המידות הנאצלות של רבי סר זלמן, שווה לה ולו שנה אחת. שומעים? שווה לה לחיות עם רבי סר זלמן שנה אחת, ולאחר מכן להיות אלמנה. המשפחה לוחסת חזק, אין על מה לדבר. בחורה קלילת המעלות? מה? אין על מה לדבר. נסו לחפץ חיים, לכהן הגדול מאחיו. רבותיי, שווה לשמוע. אומר חפץ חיים, משפט מדהים, 6 מילים, 7 מילים. אומר חפץ חיים, ישנם אנשים בריאים וישנם אנשים שמאריכים ימים. שומעים משפט של חפץ חיים? ישנם...
יש אולי עוד כמה דקות להגמור את השיעור, אולי. אם לא אכפת לכם, לא אכפת לכם נשמה? אפשר, בסדר. אומר חפץ חיים, ישנם אנשים בריאים וישנם אנשים שמאריכים ימים. לשון החפץ חיים, ביתי היקרה, אם נגזר משמיים, תזדקנו יחד עם בעל חלש. הנבואה של החפץ חיים התגשמה, כל ימיו היה חלש מאוד, ועם הכל הוא זכה להניג את עולם התורה, הזקנה וסיבה. וכאן תשמעו דבר מדהים, מדהים. תסתכלו בלוח, היום יש יום הזיכרון של שתי אנשים גדולים, הרבה, אבל ביניהם שתי גיסים. ראש ישיבת סלבודקה רב מוישה מורדכי אפשטיין, וגיסו רבי ישראל זלמן, שתי נשואות, נשואים לאותו איש, שתי נשים, שתי אחיות, שתי אחיות. ושתיהם נפטרו ביוט כסלב בפער של 20 שנה. רבי ישראל מורדכי אפשטיין היה אדם בריא מאוד, היה גאון עצום, בריא וחזק מאוד. רבי ישראל זלמן גיסו היה חלשלוש. אומרים שאת הכובע שלו, זה הכובע קש בצבע שחור. ללביש את הכובע לראש והיה כבד לו. התגשמה הנפואה של החפץ חיים. ישנם אנשים בריאים וישנם אנשים שמאריכים ימים. וכאן תשמעו, נגיע לחלק הוויתור של הרבי ישראל זלמן, זה לא יומן כי יסופר. הזמן קצר, אז משהו מדהים. כשנפטר ראש ישיבת סלבודקה, רב יצחק לפונוביז'ר, אז הסבא מסלבודקה בכבודו ובעצמו, הוא נסע לרב ישראל זלמן, אמר לו, קח את הנהלת הישיבה עליך, תהיה את ראש הישיבה. וכמו שאמרנו, רב ישראל זלמן לוגיסט משה מורדכי אפשטיין, אז רב ישראל זלמן במידותיו הנאצלות, הוא אמר, אם אני ראש ישיבת סלבודקה, לחותנתי, האלמנה, רבנית פרנק, יהיה אכפת. למה יצאו לחתן הצעיר לפני החתן המבוגר בשנתיים שלוש? מה יהיה איתו? אז הוא במידותיו הנאצלות, הוא אמר לסבא מסתבות, כאם לא אכפת לך? לא קיבלתי את ההצעה, תפנה לגיסי, רבי משה מורדכי אפשטיין, ותגיד לו שאתה רוצה להציע גם לי. ושנינו ביחד לראשי ישיבת סלבודקה. וככה באמת היה. בהתחלה, שתי הגיסים היו שתי ראשי ישיבת סלבודקה. אבל אומרת הגמרא, אין שתי מלאכים בכתר אחד. שתי שיטות נפרדות הם היו. אז תקופה קצרה אחר כך, התפטר רבי ישראל זלמן הגדול, עזב את ישיבת סלבודקה, ונסע לעיירת סלוצק. למרות שהצעה הראשונה הגיעה אליו, והוא במידותיו הנאצלות סיבב שמשה מורדכי, הוא יהיה הראש ישיבה לפניו. אמר, יש פה חילוקי דעות, אני עוזב את המקום. עכשיו שתבינו, באותם ימים ענקי עולם יצאו מכפשונה של ישיבה סלבודקה, ענקי עולם יצאו. ולאיפה הולך רבי ישראל זלמן? לעיירה קטנטונת בשם סלוצק, עיירה קטנטונת, שהיו שמה אולי 20 בחורים, אולי. אבל מה הוא הרוויח בהמשך? רבי אהרון קוטלר הגדול למד בישיבה עם 20 בחורים, הוא נהיה החתן שלו. רבי אהרון קוטלר, כל התורה שבארצות הברית זה רבי אהרון קוטלר. הרב שך הגדול היה תלמיד מושבע של רבי ישראל זלמן. אלא נקי עולם, רבי משה פיינשטיין. רבי אריה לוין, כל גדולי ירושלים היו תלמידים של רבי ישראל זלמן. הוויתור היה כואב בהתחלה, כואב מאוד. אבל בהמשך התברר מתוק מדבש. לא רק שהוא זכה לתלמידים ענקי עולם, הוא זכה להאריך ימים יותר מגיסו, גיסו היה בן גילו, והיה הרבה יותר חזק. ויתרת, לא הפסדת שום דבר, לא הרווחת בגדול. רבי חנניה בן עקש, שנראות צעקו לשבור אוכל לזקוי, לפי כך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, עד אינו יחפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.